בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שואלים שאלה, קשה לי להיות מרוצה מהחיים שלי, אף על פי באמת שטוב לי. מדוע אני לא מרוצה? אחת הסיבות העמוקות למה אנחנו לא מרוצים ושמחים במה שיש לנו, כי אנחנו לא מספיק מתעוררים ומתחזקים להסתכל בטוב של הקדוש ברוך הוא, ולהסתכל ולאחר מכן להגיד תודה. כשאדם מרגיש שאין לו שמחה והוא לא מרוצה מהחיים שלו, ישתדל להגיד כל יום, חוץ מהסדר שבתפילה, פעם ופעמיים ביום מזמור לתודה, ולהשתדל כל יום להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הדברים הטובים שיש לו. כאשר אדם משתדל להתעורר בעניין של העבודה, של התודה, של ההודעה, להודות לקדוש ברוך הוא, על ידי זה הוא זוכה לשמחה במה שיש לו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.